שלום, אנחנו בכלל ד' אמרנו אתמול שהכלל הזה מדבר על סוג לשון הרע מיוחד, לשון הרע על אדם שעשה עבירות, כלומר לא מדברים עליו עשה גנאי רגילים, אלא שהוא עבר עבירה. אמרנו שהדבר הזה מתחלק בין אדם למקום, בין אדם לחברו. בין אדם לחברו, אז כמובן שיש חשש שמישהו נפגע או מישהו ייפגע, ולכן הכללים שם הם שונים, כי הצורך שם הרבה יותר גדול כפי שנראה לכמה. אבל בין אדם למקום, דיינו שאף אחד לא נפגע מזה, ואף אחד לא עתיד להיפגע מזה. זה בין אדם לקונו. הסיבה היחידה שצריך להגיב על זה, זה מצוות תוכחה. אבל מצוות תוכחה זה אומר שאתה צריך להוכיח אותו בינך, לבין לבינו, ולא תישא עליו חד, בצורה שלא תבייש אותו ולא תחלים אותו, אבל לא לפרסם את קלונו, אולי מישהו יוכיח אותו. יש איזה יוצא מן הכלל, כאשר אתה יודע שהוא שומע למישהו מיוחד, לרב שלו, לאבא שלו, לחבר טוב שלו, ואתה יודע שממך הוא לא יקבל תוכחה, ומהם הוא כן יקבל תוכחה, אז אתה לא אומר להם את זה כדי לגנות אותו, הוא אומר להם כדי שיוכיחו אותו, כדי שישוב בתשובה. אז זה צורך. אבל גם לזה יש מגבלות, מכיוון שאם יש להניח שאדם נכשל פעם אחת, אז בדרך כלל אדם עושה תשובה. כל יום אנחנו עושים וידוי ותשובה על החטאים שחטאנו באותו יום, אז לא אוטומטי צריך להוכיח אותו, כי אם ההנחה היא שעושה תשובה, אז כבר הוא זכאי, אז אין מה להוכיח אותו. אבל אם אתה רואה שהוא שונה פעמיים, שלוש, זאת אומרת, או שהוא לא מודע לחומרת החטא, או שהוא לא מצליח להיזהר ממנו, אז בוודאי זה מקיים מצוות תוכחה. מצוות תוכחה זה לא לפרסם אותו. לפרסם אותו זה לא מצוות תוכחה. המקרה השני, שהוא יותר חמור, זה כאשר יש לנו עניין להרתיע. להרתיע זאת אומרת, לפרסם עושה רשעה, כדי שאנשים ידעו על הרשעים. אז הפרסום מהווה סוג של עונש, סוג של הרתעה שאחרים לא ירצו להגיע למצב הזה. ההרתעה הזאת היא לא מסורה לכל אדם, היא מסורה לבית הדין. אבל במקרה כזה, גם אם העדות שלך לא מועילה לעניין הענישה, בית הדין יכול לשקול לאיים על האדם הזה, לגלות את חטאו ברבים, פרסם אותו, מדוע? כדי להרתיע, עושה רשעה, זה גם סוג של צורך, יש צורך בחברה שידוע על אנשים גנבים, רוצחים, רשעים, אנשים שהם פושעים, רוצים לפרסם אותם כדי להרתיע. אלה הם סוגי הצורך, על כל מה שלא נכלל בצורך הזה, וזה רוב רובם של המקרים, אז אסור, אסור לפרסם שראית מישהו לא הניח תפילים, אסור לך לפרסם שראית מישהו שנכנס למסעדה לא כשרה, אסור לך, אין שום סיבה, אתה לא משיג בזה שום מטרה, אתה לא עושה את זה שום צורך. כמובן, אם יש צורך ספציפי, אם אתה רוצה להתעניין למישהו לשידוך, או רוצה לדעת אם הוא שומר מצוות, בקדקה במצוות, זה משהו אחר, המבחן. כפי שאתם רואים מדברנו בנושא הזה וגם בנושאים אחרים, אז השאלה הראשונה שאדם צריך לשאול את עצמו כשהוא מדבר לשון הרע, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, מה המטרה? למה אני מדבר עכשיו? אדם לא צריך לעשות שום דבר בלי מטרה. כל דבר צריך שתהיה לו מטרה. למה אתה עושה את זה? למה אתה מספר? מה המטרה שלך? אם יש לו מטרה חיובית, זה מותר. אם המטרה שלו לגנות את הזולת, לצייר אותו, לשמוח לעדו, זה אסור, למקום בו, כל הדברים האלה כמובן שהוא אסור. אז המטרה פה היא קובעת, ולכן אל תיבהלו מפרטי הדינים פה, כי זה פשוט להבין את זה בהיגיון. להבין בהיגיון האם אתה עושה פה תועלת, או שאתה גורם פה נזק. וזאת השאלה שתמיד נשאלת. אם סתם אדם כותב מכתב ומספר, זה שהיה איתנו כבר לא שומר כל כך מצוות, כבר הוריד את הכיפה, בשביל מה אתה מספר? לספק עצם סקרנות, אתה רוצה לבייש אותו, או יש לך איזה מטרה, אתה רוצה שמי שאתה כותב לו ידבר איתו, להחזיר אותו לתשובה, צריך שתהיה איזה מטרה לדברים שלך, לא סתם. אדם לא צריך לדבר מתוך
סקרנות, מתוך רצון לעורר עניין, לעשות מאומה. אז למה אתה מדבר? למה אתה צריך לספר מה שהוא עשה? מה זה תורם? למי זה תורם? אם על ידי הדיבור שלך אותו אדם מקורב אליו, יקרא לו לשיחה, ידבר איתו, ישפיע עליו, לחזור להאמין בהשם, לשמור מצוות, עדיין זה צורך עצום להציל אותו ממוות לחיים, עדיין שזה צורך עצום. אבל דבר שהוא ללא לצורך, אסור. זה המבחן התמיד, לכן יש פה המון פרטי דינים, אבל כולם הם באותו עיקרון. אם הוא יש בינוני, כסתם איש ישראל, שדרכו להישמר מחלת, טובה ההגדרה הזאת של החפץ חיים, שסתם איש ישראל דרכו להישמר מחלת. ונכשל מחלת רק לפעמים. יש לתלות שעשה הדבר הזה שלא במתכוון. אם זה אדם שבדרך כלל הוא שומר מצוות, אז אם ראית פעם אותו נכנס למסעדה לא כשלה, יש להניח, ההסבר ההגיוני הוא שהוא לא ראה, הוא לא שם לב, חשב שכל המסעדות במקום הזה כשרות, והוא לא שם לב שזה לא קשה. או שלא יודע שדבר זה אסור, יכול להיות לפעמים שאדם יודע את העובדות, אבל לא יודע שזה אסור, יש בה... הרבה אנשים שעושים כל מיני פעולות בבישול בשבת, בברירה בשבת, כי הם לא יודעים שדבר כזה עשו. והפרי וילדים כבר אמר שלמי שלא חוזר ללכות שבת כל הזמן, הרבה פעמים הוא ייקשל בעירובים, בעירובי חצרות, בעירובי תחומים, בחימום אוכל, וכל מיני דברים שהוא לא יודע, בבורר כמובן, בסוחט, לא מיני דברים שהוא לא מכיר, אז מה אתה צריך לפרסם את זה? בשביל מה אתה צריך לפרסם? אתה רוצה ללמד אותו, תקרא לו, תלמד אותו את ההלכה. מה הטעם לפרסם? הוא, ראיתי את האיש ההוא שהוא ברר בשבת, לא לאלתר, הלכה זו. מה המטרה שלך? בשביל מה אתה צריך לעשות אותו לבוז? או שהיה סבור שהוא חומרה או מידה טובה באלמה, שהקשרים נזרים בזה. יש מקרים של עבירות שמשום מה אין להם מזל. העולם חושבים זה רק מידה טובה, זה לא עבירה באמת, זה רק עניין של אופי, של הנהגה, של בני תורה, של בני ישיבה, ולא מודעים שזה עבירות חמורות. למשל, הנושא שאנחנו עוסקים בו עכשיו, שהחפץ חיים טרח הרבה בזה, כי הוא ידע שהרבה אנשים חושבים שליחות לשנה זה משהו שלומדים בשבוע א', בישיבות, זה לא באמת עבירות כמו אכילת נבלה וכמו דברים אחרים. הוא לא יודע, חשב שזה חומרה באלמה. בוודאי יש לתלות בזה, ואסורים לגלותו, שלא יהיה לבוז בעיני עמו. שימו לב למשפט המעניין הבא. ואפילו בעיני עצמו גם כן לא יתבזה. לא צריך שהוא יתבזה, אפילו בעיני עצמו. ואסור לשמוע אותו עבור זה. צריך לדונו לך בזכות, לדעת שהאיש הזה לא שם לב, לא ידע, לא היה מודע לחומרה של הדבר, והוא מצוות הסדר ראיתה של בצדק תשפוט עמיתך לכל הפוסקים. זה המון מקרים כלולים בסעיף הזה, שאנשים שהם תמים וישרים והולכים בדרך כלל נכון, ראית אותו עושה דבר לא נכון. מה אתה צריך לפרסם את זה? על מה אתה רוצה להשיג? אם אתה חושב שאתה יודע שתעיר לו הוא יבין וימנע מזה, אז תעיר לו. אם אתה חושב שזה לא יעזור לך, אל תעיר לו. אבל אם אתה חושב שהדברים שלך יועילו, תעיר לו. אבל למה צריך לפרסם את זה? מה זה ייתן? למי זה ייתן? אבל אם יראה להם שאחותי ידע את האוצר איסור, ומתכוון עשה את הדברים שהתפשט איסורה בכל ישראל, דברים שכולם יודעים שזה אסור, כל המסעדה שאסור לאכול חזיר, יש למצווה הזאת מזל, למרות שהיא לאו כמו עוד הרבה אלאבים, אבל זה כולם יודעים, זה מאוס ביניהם, שאסור לאכול חזיר. כל אחד יודע, אז אי אפשר להגיד שהוא לא ידע, שהוא לא ידע שזה אסור. ואתה גם יודע שהוא מתכוון, יש שלט גדול, כאן מוכרים בשר חזיר. ואתה רואה שהוא נכנס וקנה שם בשר. תלוי בזה. אם הוא אדם בינוני, משרה דברים, שדרכו להשתמר על פי הרוב האחר, ובזה לא ראה הוא שנכשל, רק פעם אחת בסתר. אסורים לגלות את חטאו לאחרים, אפילו שלא בפנה, ומגלה אותו, אשום, אשום על זה. הדבר הזה לא פגע באף אדם ולא יפגע באף אדם, זה משהו בינו לבין קונו. הרבה אנשים לפעמים נכשלים בחטא, אין צדיק טוב, אשר יעשה טוב ולא יחטא.
אנחנו כולנו יודעים, מכירים את עצמנו, אמנם עשו לדבר על אחרים, אבל כל אחד על עצמו בטח יכול להגיד, שהוא נכשל בכלל לפעמים. כל אדם מכיר את עצמו ויודע. אבל הוא חוזר בתשובה, הוא קם בבוקר, הוא תנעת שחרית, והוא מתוודה, הוא מקריאת שמע על המיטה, הוא מתוודה. הוא עושה תשובה, הוא מקבל על עצמו לא להיקשה. אולי עוד פעם הוא ייקשה, אז עוד פעם הוא ישתדל לחזור בתשובה ולתקן. אז למה לפרסם אותו? למה להגיד, האיש הזה עבריין, האיש הזה, ראיתי אותו אוכל לא קשר וכן הלאה וכן הלאה. כעיקר תשובה, לפי מרירות הלב, וכשיספר את החטא לפני המון, יהיה לבוז, הוא קלום בעיניהם, אחר אשר נחם על רעתו, ונסלח לו על עוונו. על כן, נכתב, והשם הביל, המזכיר את עוונו. ואפילו לדייני העיר הם לגלות. ואף שיש איתו את שני להקים דבר, כיוון שלא יהיה תועלת מדבר הזה. עוד מעט נגיד את ההסתייגויות לדין הזה, אם אדם אכל אוכל לא כשר, אין טעם לספר לדייני העיר. מתי יש טעם לדייני העיר? הם מענישים על זה. אז אתה מספר להם כדי שיעניש אותו. דבר שמענישים, אבל דבר שלא מענישים אותו, אין עמדה שונה לדייני העיר מאשר לאדם אחר. אלא יש הסתייגות חשובה, אם זה פוסל אותו לעדות. אז לפעמים אדם עבר עבירה שפוסלת אותו לעדות, מחר הוא יעד בקידושין, והקידושין יהיו פסולים. אז יש עניין להודיע לבית דין שהאיש הזה פסול לעדות, שאי אפשר לסמוך עליו, שאם הוא יופיע פעם לעדות לא לסמוך עליו. אז זה פשוט, זה לא צורך, אז זה מותר לדיינים. וגם לדיינים מותר לקבל את זה רק בתור קבלת עדות. אם מישהו בא לדיין, אומר שהוא בא להגיד לך, מיד הוא צריך להושיב שניים, להגיד לו חכה, נושיב בדין, תעיד בפנינו בפני בדין, מושב בדין, אל תספר לי סתם סיפורים. תביא, מושב בדין, אם זה נוגע לנו, צריך לפסול אותו לעדות, אז כמובן שבדין צריך לשמוע כדי לדעת אם האיש הזה פסול. זה לא מסובך, זה תלוי הכל חשבון פשוט, אם זה לצורך או ללא לצורך. ומזה נובע הדין, שאם הוא עד אחד, אין לו מה להגיד, מה יש לו להגיד? מה הוא יספר בתור עד אחד לבית דין? מה בית דין יעשו עם העדות שלו? שום דבר, וזה הסיפור המפורסם בגמרא, טוב יחתה וזיגוד מנגיד. לא, הסיפור שלך לא יתקבל, אז זה רק יהיה לשון הרע, אז זה לא כלום. אבל גם זה יש הסתייגויות, לפעמים יש משמעות לעדות של עד אחד, כאשר יש קול, כאשר יש שמועה, כאשר יש תפקיד לבית הדין בתור הנהגה, לטפל באיזה דבר, באיזה תופעה, זה משהו אחר. יש צורך, יש צורך לבדין לטפל באיזה עניין. אבל סתם, ככלל, אין עד אחד בעניינים שעד אחד לא נאמן. בעניינים שעד אחד נאמן, נאמן. כלומר, כל דבר אדם צריך לשקול למה הוא מספר. לא אגיד, אבל סיפרתי את זה לרב. מה אם סיפרתי את זה לרב? מדוע זה שונה? אם אתה אומר כן, כי הרב מחנך אותו, אז הוא יכול לדבר איתו, יפה, הסברת מה המטרה שלך. אבל זה שהוא רב, זה לא אוטומטית הופך את זה שמותר לספר לו. אנחנו בהמשך נראה, יש מקרים שיש אמונו, דברים מיוחדים, אנחנו נלמד את זה בהמשך. אבל בדרך כלל אין סיבה, אם אין מטרה, אז זה לא משנה אם זה בדין או לא בדין. אם יש מטרה, שיענישו אותו, שיתרו בו, יפרסמו עושה נשעה, שיעשו רעש באיזה עניין, אז יש מטרה להגיד. ולכן השיטה בדרך כלל פה היא מאוד מאוד פשוטה. קודם כל לספר בלי שמות. ואז הדיין יגיד לו, כן, זה נוגע לנו, אנחנו רוצים לשמוע את זה. בסדר, לספר. אל תתחיל לספר את הסיפור, אחרי תגיד, חשבתי שזה מותר. קודם כל תגיד, היה מעשה כזה וכזה. חשוב לכם, אתם יכולים לעשות משהו עם זה. אם יגידו לו כן, אז תגיד לנו את השמות, אז נפעל. אם יגיד לך מישהו, הוריד את הכיפה. ג'ימה, אתה מספר לנו את זה. ג'ימה, תגיד את זה קודם כל בלי שמות. אני אגיד לך כן, אני רוצה לדעת, אני רוצה לפנות אליו, אני רוצה לדבר איתו, יש לי מה להשפיע עליו. אני רוצה לדעת מזה, תגיד לי מי זה. אז מותר לך להגיד, כי זה לצורך. אז תמיד תתחיל בלי שמות, ואז מברר אם זה צורך, ואם זה צורך, אז תגיד את השם. לא להתחיל ישר עם זיהוי. ואחר כך לדון האם היה צריך להגיד או לא היה צריך להגיד. תתחיל בהתחלה בלי שזאת הצעה פשוטה, קל לעשות אותה והיא עובדת ומצליחה, תמיד. תמיד, אתה אומר, קרה כך וכך וכך, האם מותר לי לספר את זה לרב או אסור לי לספר את זה לרב?
אם עליו ירקם, מותר, אז סימן שהוא שקל, וחשב שהצורך פה חשוב לו, אז הוא יצפר לו את השבוע, אם לא, לא. אז בכל הדברים האלה צריך לקחת בחשבון את המטרה. ולכן, גם אם אדם עשה עבירה, וגם אם הוא מודע לעבירה, זה לא אומר שהוא לא חזר בתשובה, זה לא אומר שהוא לא התוודה, ולא, אתה צריך לשקול האם לעשות אותו לבוז, בשביל מה המטרה שלך, כפי שאמרנו בתחילת דבר.